שלום לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום. האם ישראל הולכת לבחירות? מליאת הכנסת הצביעה היום בקריאה טרומית כי ישראל כנראה הולכת לבחירות או בעד פיזור הכנסת, למרות היעדרות חברי הכנסת של רע"מ בראשות חבר הכנסת מנסור עבאס. השיגה האופוזיציה רוב של 61 חברי כנסת לעומת 54 מתנגדים. אנחנו איתך מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום ממשכן הכנסת. אז מה לוח הזמנים עכשיו עד ההצבעה הבאה? טוב, קודם כל, הלוח הזמנים הוא די גמיש. הנושא הזה עובר לוועדת הכנסת כדי לדון באיזה ועדה החוק הזה יקודם. האם בוועדת הכנסת כפי שדורשים בכחול לבן ובאופוזיציה? ועדת הכנסת נשלטת על ידי כחול לבן. חבר הכנסת איתן גינסבורג, יושב ראש הסיעה, הוא יושב ראש הוועדה. לעומת זאת, בקואליציה רוצים שהחוק הזה יעבור לוועדת החוקה בראשות יעקב אשר, מהקואליציה, משס. הם רוצים לשלוט שם בלוח הזמנים. אז קודם כל ידעו לאיזה ועדה זה הולך, ומשם יהיה אפשר לגזור את שאר לוח הזמנים. על פי כל הערכות בשבוע הבא, אנחנו נקבל שבוע הפסקה. לא יגיע החוק הזה לאישור לקריאה ראשונה, והוועדה גם לא תדון עדיין בחוק הזה, כך שיש עוד זמן לאיזה שהם מגעים מתחת לפני השטח, לאיזה שהם חילופי מסרים וכולי, אולי לעצור את כדור השלג. כן, שזה באמת מה שרציתי לשאול אותך, מתי, כי חברי הכנסת של כחול לבן תמכו כולם בהצעה לפיזור הכנסת. יהיה להם עוד זמן לחלץ לאחור עד ההצבעה הבאה? תראי, בני גנץ בנאום שהוא נסע אתמול בשמונה בערב, היה מצד אחד נאום בחירות. כלומר, הוא התחיל כמו נאום בחירות לכל דבר. הוא קרא לנתניהו שקרן, הוא אמר שיתמכו כמובן בהצבעה בקריאה הטרומית בעד פיזור הכנסת. אבל אז פתאום היה טוויסט. פתאום הוא אומר, עכשיו הדבר תלוי בנתניהו. אם הוא יעשה כך וכך, אז אנחנו נוכל להמשיך לעבוד יחד. כלומר, סוג של קריאה לעזרה, סוג של תחינה לסולם, אם תרצי. ולכן אנחנו לא יודעים עדיין לומר האם הבקשה הזאת לסולם תיענה על ידי יושב ראש הליכוד, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שבינתיים מסרב בתוקף לנהל כל מסע ומתן, לפחות עד ההצבעה היום הוא סרב לנהל מסע ומתן. הוא לא הסכים לשום פנייה ולא לשום בקשה של כחול לבן שתאפשר להם לרדת מהעץ. האם הדברים השתנו אחרי ההצבעה הזאת, זה כבר אנחנו צריכים לראות בשעות הקרובות. אני חייב לומר שבשעות האחרונות מאז ההצבעה כבר עבר הרבה זמן, לא קרה שום דבר, שום פגישות משמעותיות. נתניהו מכין את הנאום שלו, את ההצהרה שלו לתקשורת בשעה 8 כאן מהכנסת, ויהיה מעניין מאוד לראות לאיזה כיוון הוא ייקח. האם הוא יחריף את הטון? האם הוא יגיד, אוקיי, הפור נפל, הולכים לבחירות כפי שרצו בכחול לבן והצביעו בעד, או ימשיך בקו שראינו, ימשיך לחבק, ימשיך לקרוא לאחדות, ימשיך לומר שעדיין אפשר להציל את המצב. זה יהיה מעניין מאוד לראות. כן, אין ספק, אנחנו נחכה להצהרה הזו. מתי טוכפלד, תודה רבה לך. תודה. ומצטרף אלינו עכשיו ברל קרומבי, יועץ אסטרטגי. שלום וערב טוב. ערב טוב, ליטל. אני חייבת לשאול אותך בעניין הזה של כחול לבן ובהחלטה הסופית, הנאום המאוד נחרץ אתמול של בני גנץ, שהוא אומר, אנחנו נצביע בעד פיזור הכנסת, אומר ומבצע היום, אבל ברמה הפוליטית, יש את הצד שטוען, בני גנץ היה צריך, מה שנקרא, לאסוף את שאריות הכבוד העצמי שלו מהרצפה וללכת לבחירות, ואת הצד שאומר, הוא מתאבד פוליטי, זה יהיה הסוף של הקריירה שלו. איך אתה רואה את הדברים? תראי, דבר ראשון, יהיה טעות להתייחס לערב הזה כאל איזשהו ערב דרמטי. שמעתי פרשנים שאומרים, ערב דרמטי, ממשלת האחדות מתפרקת. ממשלת האחדות התפרקה ביום שכחול לבן תמכו בחוק האמרה של האופוזיציה, שיתפו פעולה עם האופוזיציה, ברגע הזה ממשלת האחדות התפרקה. אבל צריך להבין גם כן שמאז קרו עוד המון, המון תהליכים בתוך כחול לבן. איך אמר מישהו? היום יש כחול ויש לבן. אם בהתחלה זה היה חוסן לישראל, תלם ויש עתיד שהתחברו כשלוש סיעות והפכו למפלגה אחת, וכל אחד היה את האגף שלו, היום בתוך חוסן לישראל, זאת אומרת, בתוך המפלגה של בני גנץ, יש פרס דקים של ממש. יש כחול ויש לבן. ולכן זאת תהיה טעות להסתכל היום על כל הסיפור הזה כמקשה אחת, ואני רוצה לחזור רגע אחד להחלטה של בני גנץ להצטרף לממשלה. היום השמאל אוהב להגיד בני גנץ עשה טעות שהוא הצטרף לממשלה, אבל זה ממש לא נכון. אם כחול לבן היו הולכים לעוד מערכת בחירות, הוא לא היה שורד את זה כמקשה אחת. יאיר לפיד היה עושה לו אמבוש, או גבי אשכנזי, הוא היה היום בבית, ולכן זה שהוא בעצם צעד את כל הדרך הזאת והגיע לפה, ועדיין בסקרים, אני מזכיר, הוא 8-9 מנדטים, זאת אומרת, הוא יכול בקונסטלציה כזאת ואחרת להיות שר ביטחון לאחר מכן, לאחרי הבחירות האלה, כן? כן, אבל הוא גם יכול להישאר בתפקיד של שר ביטחון. אני נכון, לא חושבת שבסבב הבא של הבחירות בני גנץ ישפר עמדות, הרי יש לו עכשיו את משרד המשפטים, את משרד התרבות, את משרד הביטחון. הוא ישפר עמדות ציבורית.
הוא ישפר עמדות ציבוריות. תראי, בהפוך על הפוך, העבודה הכי משמעותית של נתניהו בקמפיין הבחירות הקרוב, שצפוי להיות, הוא יהיה להפוך את בני גנץ מועמד לראשות ממשלה. הבעיה הכי גדולה של קמפיין הליכוד יהיה, שאם גם חולדאי, גם אייזנקוט, גם מה שקורה כבר עכשיו, לפיד, גנץ, כל אחד, כל רסיסי המפלגות בשמאל, יתמודדו במפרד, לא יהיה מועמד של השמאל לראשות הממשלה, זאת תהיה בעיה קשה לקמפיין הליכוד, כי אני מזכיר לכם, זה היה כבר ב-2013, כשלפיד ושלי יחימוביץ' התמודדו בנפרד, לא היה מועמד של השמאל, זה לא היה ראש בראש, ולכן אז, כולם זוכרים, בנט קיבל 12 מנדטים, כן? בגלל שלא היה ראש בראש. נתניהו ינסה לכנס את הגושים, להפוך את זה לקרב ראש בראש של הימין מול השמאל, מועמד הימין לראשות הממשלה מול מועמד השמאל, ולכן האתגר הגדול שלו יהיה לנסות כן להפוך את גנץ למועמד לראשות הממשלה במצב הזה. גנץ מצידו, אם אנחנו זוכרים את האמירה שלו, שאומר, אני יודע שאני לא אקבל את הרוטציה, אבל אני שר ביטחון, ולכן אני נשאר פה. כן, כי להיות ראש ממשלה הוא כבר לא יהיה, אם הולכים עכשיו לבחירות, נכון. זהו, זה אבוד. ויש גם כן משהו בקמפיין, שאם אתה מדבר על משהו שהציבור שומע את זה וצוחק, כן? כמו שראינו שאנשים היום שומעים בני גנץ מועמד לראשות הממשלה, והוא הפך את עצמו לצחוק, למגוחך בעניין הזה, אז המסר שלך לא אמין. הוא יגיד, אני אשאר שומר המגן של בית המשפט, שומר המגן של הערכים הדמוקרטיים, ולכן תצביעו לי כדי שגם אחרי הבחירות אני אהיה כל משמעותי, כמובן שהוא ידבר על שמאל וכולי. כשמהצד השני באמת נשאלת השאלה, מהצד השני איזה חבירות יעשו ביום שאחרי הבחירות, והיום אנחנו שומעים את בנט תוקף לא רק את נתניהו, אלא גם את יאיר לפיד. כשיאיר לפיד היה כל הזמן רכפה עננה, אם הם יחברו זה לזה, למה הוא תוקף את יאיר לפיד? נכון, קרה פה תהליך מדהים. ההפגנות בבלפור, שתפסו באמת את הפוקוס בשמונה חודשים האחרונים, הם היו הפגנות נגד נתניהו, אבל בעצם הם היו הפגנות נגד גנץ, החלישו מאוד מאוד את הכוח של גנץ, וחזקו מאוד מאוד שני אישים, שזה יאיר לפיד ובנט, מנדטים שעברו מכחול לבן, עברו בשמאל, שנשארו ממש בשמאל, עברו ליאיר לפיד, ואלו שקצת במרכז זלגו לבנט. עכשיו, מה שקורה זה שבנט היום מוצא את עצמו בראש, קרב, ראש מול ראש, מול יאיר לפיד, על איזה 3-4 מנדטים שהם ימין רך, חילוני של תל אביב, של רעננה, של כפר סבא, של כל מיני מקומות כאלה, שהאישו מבחינתם, זה הסיפור, קודם כל, הכלכלי, וגם כן של להעיף את ביבי, להוציא את ביבי מהמשחק, ולכן היום יש לבנט קרב מול לפיד הרבה יותר ממה שיש לו מול נתניהו. עכשיו, פה גם כן צריך לחזור למה שנתניהו עשה אחרי מערכת בחירות ראשונה, כן. סבב א', שבנט לא עבר את אחוז החסימה, ואז מי שזוכר בסבב ב' הוא הקים את גוש הימין. עכשיו, מה זה היה גוש הימין? בעצם נתניהו הקים את המפלגה הרפובליקנית הישראלית. גוש אחד ענק של חרדים, דתיים לאומיים. ועכשיו כבר לא ברור לאן זה הולך, ואגב, היום אומר, היום אומר השר ליצמן ברעיון להלל ביטון רוזן כתבן, הוא אומר, אנחנו לעולם לא נשב בממשלה של יאיר לפיד. נכון, וזה בעצם גם כן מתנה גדולה לנתניהו, כי זה בעצם קוטע את זליגת המנדטים לכיוון יאיר לפיד, וזה מאוד מאוד מחזק את גנץ. הדבר הכי טוב שנתניהו היה יכול לעשות, אם באמת הייתה לו את האפשרות, זה לפטר את גנץ כדי לחזק אותו. גנץ יהיה השר הביטחון המפוטר של נתניהו, כמו שהיה יצחק מורדכי בזמנו, ועוד רבים וטובים, דן מרידור ועוד כאלה, לחזק אותו. והלוואי, אם הוא היה יכול להכניס מבחינתו את בנט היום לתפקיד בתוך הקואליציה, הוא גם כן היה מנמיך את נסיקת המנדטים שלו. כן, אז בוא באמת נצרף אלינו עכשיו לשיחה. מצטרף אלינו חבר הכנסת מתן כהנה, ימינה, שלום, ערב טוב. שלום ליטל, ערב טוב. כן, אז נפתלי בנט בנאום תקיף מאשים היום גם את נתניהו, אבל גם את יאיר לפיד באופן מפתיע. נפתלי בנט אמר את הדברים כמו שאנחנו מבינים אותם. יש שני פוליטיקאים היום במשכן הכנסת שכל הזמן עוסקים בפוליטיקה קטנה, עוסקים בשיסוי, מלבים את אש השנאה, מדברים, מלכלכים על ציבורים כאלה ואחרים, ויש אנשים מסוג אחר, מנהיגים מסוג אחר, כמו נפתלי בנט, שעסוקים בלאחות את השסעים האלה, בלהביא פתרונות יצירתיים ורלוונטיים לקורונה, וזה שוב, נפתלי בנט. השאלה אם זה אומר שלא נראה חבירה של בנט ולפיד בבחירות הבאות. תראי, כל הזמן מדברים פה על חבירות. בינתיים החבירה היחידה שאני רואה כאן במשכן הכנסת זה החבירה של מנסור עבאס ובנימין נתניהו. זאת ברית האחים שיש היום במשכן הכנסת. חבירה בין מפלגה שחילקה תעודות הוקרה למשפחות של סייענים לרצח של יהודים, לבין הליכוד. אנחנו אומרים בצורה הכי ברורה שבעה לדעולם. כולנו יודעים שיש הבדל בין להישען על ממשלה, להישען על מפלגה כדי להקים ממשלה, לבין, אתה יודע, תן וכך שיש בעולם הפוליטי. זה שני דברים שונים.
אני מזכיר לכולנו איך הליכוד רשפו וקצפו על מפלגות אחרות שרק העלו על דעתן לעשות את הדבר הזה. אנחנו מאז ומעולם אמרנו שאנחנו לא נשתף פעולה עם מפלגות של תומכי טרור, ואנחנו באמת לא נשתף איתם פעולה. כן, אנחנו יודעים שיש לראש הממשלה נתניהו העדפה ללכת לבחירות אחרי שיגיע החיסון. אם אכן זה יקרה, גם הצבת המנדטים שלכם תשתנה. תראי ליטל, מה שאנחנו מבינים עכשיו זה שהעם מבין שראש הממשלה נכשל בעת המבחן הכי גדולה, בעת של משבר. הוא הקים ממשלה שכל מן רב אחד, מפלגה עם מפלגה. אנחנו יתרו את התפקיד שלנו כאופוזיציה, אין לנו מה לעשות פה, הם כל כך רבים בצורה מוצלחת אחד עם השני. את יודעת, זה טס לסעודיה כדי מסתיר את זה מההוא, ההוא מקים עליו ועדת חקירה, זה עונה לו בוועדת חקירה משל עצמו, וכל זה במקום לעבוד בשביל העם ולעשות דברים כדי לנצח את המגפה. השאלה, חבר הכנסת כהנה, אם אזרחי ישראל לא בתחושת מיצוי מעוד פעם ללכת למערכת בחירות רביעית רק בשנתיים, וגם השאלה, מה מבטיח לנו שלא נמצא את עצמנו באותה נקודה אחרי הבחירות הבאות? ליטל, גם אנחנו לא חשבנו שצריך ללכת למערכת בחירות רביעית, אבל אנחנו יודעים שאנחנו פשוט נמצאים בתוך מערכת בחירות רביעית, כבר מאז שהממשלה הזו הוקמה. הרי כל ההחלטות שהממשלה הרעה הזאת מקבלת, זה החלטות שנובעות משיקולים פופוליסטיים, שיקולים של מערכת בחירות. אז אם אנחנו במילא נמצאים במערכת בחירות, אם הממשלה הזו מדהירה אותנו לכיוון סגר שלישי, ועוד ימכרו לנו שזו הצלחה מסחררת, אם הממשלה הזו נכשלת בכל מה שהיא עושה, ויוצרת כאלה ששעים בעם, אז כבר עדיף לעשות בחירות ולהחליף את השלטון, על ידי מישהו באמת שהוא קורץ חומר של מנהיג ויכול להוציא אותנו מהמצב הזה, וזה נפתלי בנט. מה יש לך לומר, חבר הכנסת כהנה, על הפרסום השבוע באתר וואלה, לפיו בנט הציע ליפעת שאשא ביטון את המקום השני ברשימת ימינה? להדם. כן? כן, לא היו דברים מעולם. אוקיי, תשובה מעניינת. חבר הכנסת מתן... קצר ולעניין. חבר הכנסת מתן כהנה, תודה רבה לך, תודה. תודה ליטל. כן, הוא מכחיש כמובן, אבל אני מניחה שהיו איזה שהם מגעים בירה לבין נפתלי בנט ליפעת שאשא ביטון, אולי לא על המקום השני, אבל אני בטוחה שהיו מגעים. נכון מאוד, בנט מבין שהקייס הכלכלי זה הקייס שלו, ומה שהוא מחפש היום זה לחזק את עצמו באמת באזור חיוג הזה של 0-3 של המרכז. מה שאנחנו שמענו פה עכשיו זה דף המסרים של ימינה. אנחנו שמענו עכשיו איך הולך להישמע הקמפיין של ימינה. א', הם תוקפים את נתניהו, נתניהו לא ימין, כי הוא עשה ברית עם מנסור אבס ועם חק עם הרשימה המשותפת, עם ערבים, ולכן אנחנו שמענו פה עכשיו את דף המסרים לקהל הימני, איך הם תוקפים אותם, ומצד שני, הוא תוקף את יאיר לפיד. עכשיו, בהקשר הזה של התקיפה של יאיר לפיד, חשוב להבין משהו מאוד מאוד משמעותי. לבנט עד היום הייתה בעיה מאוד מאוד קשה בקמפיין הבחירות, כי קמפיין בחירות טוב צריך פוזיטיב, לחזק את המנהיג, והוא צריך גם כנגטיב, הוא צריך דמון. עכשיו, מה קרה בבחירות הקודמות? בנט תקף את נתניהו וראה שזה רק מבריח לו את הבייס, כי הבייס שלו אוהב את נתניהו. הבייס שלו אומר לו, אנחנו רוצים אותך שר ביטחון, אבל אנחנו רוצים את ראש ממשלה, את נתניהו כראש ממשלה. ולכן הוא לא יכל לתקוף את נתניהו יותר מדי, זה היה מאוד מאוד מוגבל. במערכת בחירות האחרונה, בנט תקף המון את ליברמן, מי שראו, כי הוא ניסה לייצר את ליברמן בתור דמון, אבל בקהל שלו, ליברמן בכלל לא פקטור ולא אישו. ולכן היום בנט מנסה לייצר את לפיד בתור הדמון שלו, הוא יתקוף את לפיד, ואז יהיה לו גם כן דמון, גם כן נגטיב וגם כן פוזיטיב. זה קצת מוזר, כי אם בנט מכוון לקהל מצביעים שהוא לא שמאל ולא ימין, כלומר מכוון לכולם, רוצה למשוך אליו גם שמאלנים, גם ימנים, הוא תוקף מישהו שהוא איפשהו במרכז, עד כמה זה משרת אותו? ששם הוא רב איתו על הקולות. צריך להבין, יש עתיד, היה לה ח"כים דתיים לאומיים כמו אלעזר שטרן, אליזה לוי, הרב שי פירון, כי לפיד היה לו הנחת עבודה שיש 3-4 מנדטים בערך באזור חיוג הזה של 0-3 של המרכז רעננה תל אביב, שהם לא יצביעו לימינה, גם לא יצביעו לליכוד, והם דתיים לאומיים בהגדרה, בשייכות שלהם, ולכן הם מחפשים את מפלגות המרכז. היום בנט יושב על ה3-4 מנדטים האלה, שלפיד מנסה לסחוב אותם, ככל שהתקרבו על הבחירות, נשמע על סמוטריץ', על אורית סטרוק, על העמדות שלו על האטאבים, ולכן הוא מנסה להקדים תרופה למכה ולתקוף את לפיד, בעיקר על הפן הכלכלי, כמו שמתן כהנה אמר, הוא רק מצייץ, הוא לא עושה, אני עשיתי על הפן הביצועי. כשיאיר לפיד אומר השבוע בראיון שהוא ובני גנץ לא דיברו כבר חצי שנה, להערכתך יש איזשהו סיכוי לקאמבק שם בעניין הזה?
יש סיכוי לקאמבק, כי יכול להיות שהציבור שלהם ידרוש את זה. יכול להיות שהציבור לא ייתן להם בסוף ללכת בנפרד, שיראו בסקרים את עקומת המנדטים, את גנץ הולך ומתרסק, מצטמק על 5-6 מנדטים, ואת יש עתיד נוסקים ל-19 מנדטים, 20 מנדטים, אבל זה לא מספיק בשביל להיות מועמד לראשות הממשלה. יכול להיות שהציבור יקפה עליהם. אני מזכיר לך שגם פעם שעברה, הציבור קפה את זה עליהם. הם רצו ללכת בנפרד. ברגע האחרון, הציבור קפה את זה עליהם. אבל ככל שזה תלוי בלפיד, הוא רוצה לגמור את גנץ, כמו שהוא גמר את מפלגת העבודה, להפוך את גנץ ללא רלוונטי, להיות עוד מפלגת נישה של 5-6 מנדטים, זה טוב לו שאמיר לפיד, אמיר פרץ. אגב, גם אם נתניהו יעשה קסמים עם הרשימה המשותפת, וגם שם נראה איזשהו פיצול, אז בכלל זה יעבוד לטובתו של נתניהו. בכלל, מצוין, ואז גם כן הוא בעצם יכול להגיד לשמאל, כן, בסאבטקסט, אתם לא מאוימים, כי במילא המפלגות שלכם לא מתנדנדות על אחוז החסימה, כולם עוברים, יורידו קצת את אחוז החסימה, יכול להיות באיזשהו מהלך חטוף, ואז מרץ והעבודה, או העבודה יחד עם גנץ, כן, וגם כן המפלגות הערביות לא מתנדנדות על אחוז החסימה, נתניהו כמובן מאוד מאוד מקווה שבימין לא יהיו לו פשלות טפם, לא פייגלין ולא בנט ולא בן גביר שירוצו והתרסקו, אבל בהחלט, ככל שזה תלוי בנתניהו, הוא יהפוך את גנץ. נתניהו רוצה קרב ראש מול ראש. כן. הטעות האסטרטגית, הטעות ההיסטורית, כן, כמו שיש האקס המיתולוגי, אז יש את הטעות המיתולוגית לכל פוליטיקאי. הטעות המיתולוגית של נתניהו זה 99. ב-99 הוא הגיע לעימות מול איציק מרדכי ומול ברק. מי כן. לא הגיע לעימות? ברק, שכזכור, ברח מהעימות. נכון. ואז ברק אמר, אני מתמודד, והם שניהם מתמודדים, אני אחד מול שניהם. אוקיי? ונתניהו הבין שכדי לנצח, אתה חייב להיות ראש מול ראש מול אחד, לא מול שניים, לא מול שלוש, כן? ולכן הוא ינסה, והוא בוחר את המועמד שאיתו רוצה להתמודד, הרבה יותר קל לו היום להתמודד עם גנץ, עם הפרופיל הציבורי הנמוך שלו, מאשר עם לפיד, שבכל זאת יש לו איזה פסון, הוא יודע לדבר, הוא ראות. נכון, או עם בנט שלוקח לו קולות מהימין, אבל הולך להיות מאוד מעניין, אין ספק. ברל קרומבי, יועץ אסטרטגי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך ננסה להבין למה מדינת ישראל העבירה היום כמעט 4 מיליארד שקלים לרשות הפלסטינית ולא מקזזת משכורות מחבלים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מדינת ישראל העבירה הבוקר כמעט 4 מיליארד שקלים לרשות הפלסטינית. הסכום הזה הוא כספי המיסים שנגבו עבור הרשות מחודש אפריל ועד חודש אוקטובר. מהסכום שניתן לרשות לא קוזז את כל, לא קוזזו כל מזכורות הטרור ששילמה הרשות לפלסטינים המחבלים. ומצטרף אלינו עכשיו מוריס הירש ממבט לרשות, מבט לתקשורת פלסטינית, עכשיו על קו הטלפון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אתה גם, אתה במחלקה המשפטית של המכון. כאמור, בנובמבר החליטו על חוק קיזוז מזכורות מחבלים. למה החוק לא מומש? זה ממש לא מובן למה הכספים הועברו ללא הקיזוז. זה היה מתחייב. גם ככה ההחלטה לבצע את הקיזוז התעגבה משך 11 חודשים שלמים, ואחרי שכבר התקבלה ההחלטה, לא הייתה שום סיבה בעולם להעביר את הכסף ללא מלוא הקיזוז. איפה באמת עומד החוק כרגע? כלומר, הוא עבר אישור, ואיפה זה, איפה זה עומד? במי זה תלוי? בראש הממשלה? בשר הביטחון? החוק עבר כבר לפני 2.5 ברוב עצום. 87 חברי כנסת הצביעו בעד החוק הזה. כל הח"כים הציונים בכנסת הצביעו בעד החוק. לכן, השלב הזה עברנו. עכשיו זה רק השלב של היישום. מי שאמור להפעיל את החוק זה שר הביטחון, שאמור להגיש דוח בתום כל שנה כמה שילמה הרש"פ בשנה הקודמת למחבלים. אז הקבינט הביטחוני אמור לאשר את הדוח ולהתחיל בקיזוז הכספים. כל הדבר הזה התחיל השנה באיחור רב. טוענים שבכלל נפתלי בנט לא הגיש דוח, הוא טוען שהוא כן הגיש את הדוח. בכל אופן, הקבינט לא דן בדוח עד ללפני יומיים, עד ל-29 בנובמבר, ואז החליטו לקזז סכום של 600 מיליון שקל. הכסף הזה היה בידינו. כל הכספים של המיסים שהצטברו מהסירוב של הרש"פ לקבל את הכספים מאז חודש מאי, הכל היה בידינו. 3.768 מיליארד שקל, והיה צריך לקזז את כל ה-600 מיליון שקל מיד.
כן, באמת מכעיס. עורך הדין מוריס הירש, תודה רבה, ומצטרפים אלינו שניים עכשיו בעניין הזה. מירב והרצל חג'אג', הוריה של סגן שיר חג'אג', זיכרונה לברכה, שנרצחה. אתם בפורום בוחרים לחיים מנסים להיאבק בדבר הזה כבר תקופה ארוכה, כבר שנים רבות. איך אתם מרגישים היום כשאתם רואים שמדינת ישראל לא מקיימת את החוק שהיא עצמה יצרה? שמי, ממש הפקרות. אנחנו רואים בזה הפקרות. הרי הקיזוז כספים הזה זה חלק מהרתעת המחבל הבא. ושממשלת ישראל, חינתי ממש משתפת פעולה עם הרשות הפלסטינית, גם בחוק הקיזוז, גם בהקפאת הצו שבני גנץ עשה, ברצון שלהם לתת להם הלוואה לפני כחצי שנה לרשות, את רואה פה איזשהו קו, שמה שמעניין אותם זה שהרשות תמשיך להתקיים, אפילו שזה עולה בחיי אזרחי ישראל. ממש ככה, זה אדם שלנו. כן, מירב, אתם באמת יוצאים לרחובות לא פעם ומוחים לא רק על התנהלות כזו, על אין ספור התנהלויות שגויות של המדינה, כמו אי הריסת בתי מחבלים בזמן, אם בכלל הריסת בתי מחבלים. איך את מרגישה כשאת רואה את אוזלת היד של הטיפול בדברים האלה? אנחנו דיברנו בדרך ואני אמרתי לו, אנחנו עומדים כרגע 3 שבועות לפני ההזכרה של שיר, אני בשום מקום מורגשת מובסת. אני חייבת להגיד לכם היום, כי אם המשפחה של המחבל, שרצח את שיר, מקבלת היום משכורת שלמה, שמנה, וממשיכה עדיין לקבל משכורת, אנחנו 4 שנים נלחמים, אני יכולה להגיד לכם, ב-24/7, זה בעצם החיים שלנו היום, לא רק שלנו, של כל עוד הרבה משפחות בפורום, זה החיים שלנו, ובסופו של דבר, ממשלת ישראל, זאת שאנחנו עמדנו והפגענו נגד, מול בית הנשיא, שלא יקימו ממשלה, ממשלת שמאל בשיתוף של המשותפת, של הרשימה המשותפת. אנחנו עמדנו שם, זו ממשלה שאנחנו נאבקנו על הקיום שלה, ובסופו של דבר, מה שאנחנו מקפלים מהממשלה הזאת, זה שממשלת ישראל מעבירה כסף כדי שישלמו למחבלים. עכשיו, תעזבו נגיד אותנו, שכבר האירוע שלנו היה. אבל שבוע שעבר היה 3 ניסיונות פיגוע בישראלים. זאת אומרת, באה רשות הביטחון ואומרת, תקשיבו, ברכת הביטחון, ואומרת, אין עוד פיגועים, זה לא נכון. ברוך השם, יש לנו ניסים, בגלל זה לנו פיגועים, אבל כל הזמן יש ניסיונות לפיגוע. יש עשרות פיגועים בשבוע, עשרות פיגועים. אז איפה אנחנו עומדים בכל הסיפור הזה? המטרה שלנו, נגיד, אנחנו לא חשובים, אבל איפה החיים של האזרחים שלנו? אני לא מצליחה להבין איפה הם שמים את המשקל שלנו, של אזרחי ישראל, מול המשקל של בניית הטרור. כן. לא, אני אגיד לך משהו אחד. וגם כשהיום מחבל פלסטיני יודע שזה המקצוע המשתלם ביותר. אבל זה בדיוק העניין. המשכורת שמחבל מקבל משהו כמו 6-7, לפעמים 10, תלוי בכמה הוא רצה, אנשים צריכים להבין, ברשות מרוויחים 1,500-2,000 שקל, מישהו שמקבל משכורת מכובדת, הוא מקבל פי 5 משכורת. וממשלת ישראל, שר הביטחון שלנו, ראש הממשלה שלנו, עושים הכל, אבל הכל, כדי שהמשכורות ימשיכו לזרום אליהם. זה משהו לא מובן. אנחנו רואים את הפעולות שלהם באיראן, בסוריה, איזה פעולות מדהימות, ופה, בבייס, בתוך המדינה שלנו, כאילו, לא יודע מה, כאילו אנשים לא מבינים מה הם צריכים לעשות, ועושים בדיוק הפוך. כן, כל כך. אנחנו באמת דורשים שיעצרו את הכספים האלה. הכספים האלה עולים לנו בדם של הילדים שלנו. בודדים טרור. חד משמעית, וחייבים לטפל בדבר הזה. בהקדם הרצל ומירב חג'אג', תודה רבה לשניכם שהגעתם אלינו. תודה לכם. תודה לך. תודה על הבמה. אנחנו רוצים לעבור עכשיו למשכן הכנסת, לכתבנו הלל ביטון רוזן. הלל, ערב טוב. אתה מדבר היום עם לא מעט חברי כנסת ושרים מהליכוד, מאוד לא שבעי רצון מההצבעה היום שם במשכן הכנסת. כן, ליטל, אז באמת, כפי שאת אומרת, המסר שיוצא כרגע ממפלגת הליכוד, שהם לא שבעי רצון מפירוק הכנסת המסתמן, ובדיוק על הנושא הזה ועל עוד נושאים חשובים, כמו מגפת הקורונה, איתנו נמצא סגן שר הבריאות, חבר הכנסת יואב קיש, ערב טוב. ערב טוב, שלום. אז אתה באמת לא שבע רצון מפירוק הכנסת המסתמנת? תראה, האמת שזה פשוט לא בידיים שלנו, זה לא החלטה שלנו. תקציב לא יעבור ב-23 לדצמבר. החלטה כרגע היא מלאה בכחול לבן, או שהם יחליטו שהם מפרקים את הכנסת, עם כל המחירים שיש פה, להיכנס עכשיו לתקופת בחירות זה לא טוב, אבל מצד שני אני חייב לומר לך, הממשלה הזו לא עובדת, לא מתפקדת, רק בקורונה, עוד יש קבינט קורונה, וגם פה לצערי אנחנו מתחילים לראות עכשיו כל מיני אינטרסים זרים. זו החלטה אחת. החלטה שנייה, להעביר תקציב 2020 ולדחות את 2021. נראה מה גנץ יחליט. בסופו של דבר, המחלוקת בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד היא על חודש. אי אפשר לגשר על הפער הזה ולמנוע בחירות
ככל הנראה תוך כדי גל שלישי חמור של קורונה? אני מסכים, אני מקווה שלא נראה גל שלישי של קורונה, אבל כן צריך לגשר, כן צריך לשמר לפחות לעכשיו את היציבות. מבחינת הקורונה אנחנו עכשיו שומרים היטב ונביא מהלכים שמטרתם להוריד את התחלואה. אנחנו בנקודה מאוד מאוד רגישה, ואנחנו עכשיו נמשיך לפתוח כן. וללכת להקלות נוספות. אנחנו יכולים למצוא את עצמנו בדיוק על הנושא הזה חשוב לי גם שנדבר, ובגלל זה גם ביקשנו לשוחח איתך. לפי מה שאנחנו מבינים, גם דוקטור אלרועי וגם מנכ"ל משרד הבריאות ובטח פרופסור אש, פרויקטור הקורונה, מדברים על גל שלישי, ופרויקטור הקורונה עוד מגדיל ואומר מצב חירום. אתה שותף לתחושות האלה? אתה מסכים איתם? תראה, הכל נובע מזה שיש עלייה ברורה בתחלואה, גם במספרים, גם באחוז המאומתים, וברגע שאנחנו רואים עלייה... גם בצוותים הרפואיים. גם פי שלוש גם בכמה שבועות האחרונות. לא פי שלוש, אבל שעלה מאזור ה-600 מבודדים ל-900 אלף מבודדים. אז זה מראה לך שהתחלואה חוזרת, והמספרים עולים. ואנחנו יודעים איך הנגיף הזה מתנהג. ברגע שזה עולה, זה מתחיל לעלות, ואם לא פועלים לעצור אותו, אז הוא פשוט ממשיך שועט ללא מגבלה. ולכן יש נקודה מאוד קריטית עכשיו, אנחנו לא סתם נאמרים האמירות האלה על ידי בחירי משרד מערכת הבריאות, ובסופו של דבר אנחנו עוד לא שם, אבל יש עלייה, ואם לא נפעל ולא נזוז, אנחנו יכולים להגיע לשם. מה המהלך שכרגע מתכננים במשרד הבריאות בכדי לבלום את התחלואה? יש סגר לילי אולי שעומד על הפרק, משהו בחג החנוכה, אולי החמרת ההגבלות? תראה, קודם כל צריך להבין שלא יהיו הקלות נוספות. יש המון פניות, כולל הקניונים שעושים פיילות. לטווח פיילות. כמה זמן? עד שלא נראה ירידה בתחלואה. אנחנו היום סביב ה-1200, R1.1. זה אומר שאו שנגיע ל-2000 מאוד 1. מהר. 1.2 במגזר הכלל. 1.2. או שנגיע ל-2000 מאוד מהר, ואז המספרים מאוד גדולים, או שאם נעצור את זה עכשיו, נוכל לרדת חזרה. נרד חזרה, נצליח להגיע למספרים נמוכים, שם יהיה הזמן לדבר על הקלות. כרגע... החמרת הגבלות יהיו בתקופה הקרובה? אני חושב שבהחלט כן. אנחנו בוחנים עכשיו מספר צעדים בעניין הזה, ופשוט אין ברירה, כי אחרת התחלואה ממשיכה לעלות. סגן שר הבריאות יואב קיש, תודה רבה. תודה רבה, יום טוב. וליטל, אנחנו מחזירים בחזרה את השידור אליכם. תודה רבה לך, אלל. תודה ממשכן הכנסת. אנחנו לעניין הבא. המכינות הקדם צבאיות עושות המון כדי לשלב את הצעירים בעשייה ונתינה למען החברה הישראלית. עכשיו, המכינה חיבת ציון משלבת גם את הבוגרים בשנת עשייה למען יהודי התפוצות. מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה מתל אביב, הרב זאב שרון, ראש המכינה, ואייל ערן, תלמיד במכינה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אספרו לי על היוזמה באמת מקסימה הזו לשלב את תלמידי המכינה דווקא בעזרה ליהודי התפוצות. טוב, לפני כמה, שש שנים, הבן שלי הקטן היה בן 16 לפני הגיוס, והוא אמר לי, אבא, תראה, אתם קמתם יישובים, היה לכם אידיאלים, היה לכם רוח גדולה. לנו, בדור שלנו, אין לנו רוח גדולה. תן לנו משימה, אנחנו הופכים את העולם. וחשבתי, ואני גם קורא הרבה ומתמצא, משתדל להתמצא במה שקורה בעולם בכלל ובעולם היהודי בפרט, ופניתי לבוגר שלנו של המכינה, המכינה קיימת כבר 20 שנה, הייתה אחזי הלבנון, ובוגר שהוא סיים תואר שני בעמיות יהודית, שמואל יונגר, באתי לה ואמרתי לו, תשמע, אנחנו צריכים, המשימה הבאה, יהדות התפוצות. כי ראיתי, קראתי, שבאמת אנחנו נמצאים במשבר זהות מאוד מאוד גדול, וצריך לשמור על השבט. כן, אז ספר לי באמת... אנחנו עובדים על זה כבר שנתיים. יפה. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, אייל, אם אתה יודע כבר איפה אתה רוצה לעשות את השליחות שלך, באיזו מדינה, האם חקרת? בעקבות הקורונה, אז עוד לא סגרו עם יעדים ספציפיים, ושמואל, מי שמוביל בעצם את העמיות, ואת השליחות, הוא מדבר כל הזמן בקשר עם חלק מהקהילות, וברגע שנדע, אנחנו ניכנס איתם לקשר עמוק, ונכיר את הקהילות, ונפגוש את העיר, וכמה שאפשר. כן, הרב שרון, ספר לנו באמת קצת על המכינה המאוד מיוחדת הזו שלכם, איפה היא נמצאת? המכינה נמצאת ביפו, ואנחנו למעשה כמעט על שפת הים, איך אומרים, אמרתי לחבר'ה, אתם נכנסים למים, מתחילים לשחות, מצרי ג'יברלטר, ואתם באמריקה. למעשה אנחנו נמצאים בקשר עם כמה וכמה קהילות, יש רצון מאוד מאוד גדול לדבר הזה, רק שלשום דיברתי עם חבר שלי מלוס אנג'לס, ישראלי, לא דתי, ואומר לי, תבואו לפה, יש מה לעשות,
יש הרבה מאוד ישראלים בכל הקהילות. אני למעשה נסעתי, הייתי בקהילה בטורונטו, דיברתי שם עם כל ראשי הקהילה. יש מאוד רצון גדול להתחבר לעם ישראל, למדינת ישראל. כשהייתי בטורונטו, הלכתי עם בוגר של המכינה, שמסתבר שהוא מלמד שם בישיבה התיכונית, ובשבת אני רואה ישראלי, רוכב על אופניים, שני ילדים בבית ספר יסודי, אני עוצר אותו, שומע שמדברים עברית, אומר לו, זו וזו התוכנית, מה אתה אומר? נקים פה תנועת נוער ישראלית לילדים שלך, אתה שולח את הילדים? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? בטח שאני שולח, למרות שעשיתי מה שנקרא רילוקיישן ואני גר פה. כן. אני רוצה שהילדים שלי יהיה קשר עם מדינת ישראל, מקסים, עם עם ישראל, עם צה"ל. ואתם אגב מתמקדים, רק בצפון אמריקה, או שיש עוד כל מיני יעדים מעניינים שהבוגרים שלכם יצאו אליהם לשליחות? כשהתחלתי את החיפושים, הגעתי גם למזרח העולמי וגם לתורה מציון, דיברנו עם דרום אמריקה, עם דרום אפריקה, אפילו הייתה קהילה באלסינקי ששמעה על הפרויקט ויצאנו לדבר איתם, כרגע זה לא יצא. בכל מקום שיצטרכו, ואני מאוד מאוד מקווה שבסופו של דבר, שנסדר את כל העניינים גם עם משרד הביטחון והסוכנות היהודית, שפרסה את, זאת אומרת, את כל ה, נותנת לנו את כל המעטפת של הסוכנות מקסים. לשליחות בשנה ב', שהחבר'ה יגמרו ללמוד, ולכל מקום שיצטרכו, אני מקווה שיהיו עוד מכינות, גם מכינות כלליות. מקסים. יוזמה כל כך, כל כך חשובה וכל כך מקסימה, ולא נותר לי אלא לאחל לכם בהצלחה רבה, הרב זאב שרון, ראש המכינה, ואייל הרן, תלמיד המכינה, תודה רבה לשניכם, תודה. תודה רבה. אנחנו לעניין הבא, במוצאי שבת יציינו את י"ט בכסלו חג הגאולה בחסידות. היום מתקיים כנס נשים מיוחד בשם צמאה, ומצטרפת אלינו עכשיו ברכה שילת ממארגנות הכנס. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז ספרי לנו קודם כל על חג הגאולה למי שלא מכיר. כן, אז חג הגאולה זה בעצם חג הגאולה של בעל התניא ממאסר. והחסידים רואים בחג הזה בעצם את היום שמשמיים אפשרו לחסידות להפוך ממשהו שהוא ליחידי סגולה להמונים, לציבור הרחב. ולכן אנחנו חוגגים את החג הזה, כי החסידות הביאה הרבה תובנות והדגישה הרבה דברים חשובים מאוד ביהדות. שמחה, אמונה, אהבת ישראל, ואנחנו שמחים וחוגגים את האפשרות שניתנה של החסידות להיכנס לחיינו. אז בואי באמת תחברי אותנו מהימים ההם של אז לימים של עכשיו, ואיך מחברים את התורה הכל כך עתיקה הזו לימים, לחיים המודרניים של היום. אז דווקא היום רואים שיש יותר צמא לחסידות, כי חסידות זה פנימיות התורה, זה להבין יותר לעומק את הדברים. והיום אנחנו חיים בדור שכולם רוצים להבין, כולם רוצים להעמיק, לא, אי אפשר סתם לסבן את הנוער ואת הצעירים ולהגיד להם, תעשו כך וכך. רוצים להבין ולקיים את זה מתוך התחברות. ולכן זה כל כך מתאים דווקא לחיים המודרניים ולסגנון שלנו. כן, אני חושבת אגב שזה הרבה יותר מתורה, זה ממש כלים לחיים. מי שצולל לכתבים של אדמור הזקן וצולל לכתבי החסידות, ממש מוצא כלים פרקטיים לאיך להתנהל ביום יום, איך נכון. לעבוד על המידות, איך להתמודד עם כעס, הרבה מעבר לרק תורה לגמרי. בחיים. לגמרי, זה פשוט עוזר לנו להבין את עצמנו, להבין את הנפש שלנו, איך היא מתנהלת. זה בעצם מה שמוסבר בתניא, מה קורה לנו בפנים. וזה מאוד עוזר, מאוד מרגיע, ונותן לנו כלים להתמודד. נכון, להתמודד בחיי היום. מספרי לנו באמת על הכנס המאוד מיוחד שמתקיים היום. אז ככה, הכנס היום זה רק הפתיחה, זה יריית הפתיחה לסוף שבוע שלם, מלא וגדוש של חגיגות צמא, מה שנקרא. היום אנחנו מתחילים עם הערב לנשים, ובשעה 7 ממש עכשיו, אוטוטו, יהיו לנו רבניות, זמרות, הרבנית ימימה מזרחי, ויובל דיין, דין דין אביב, רוחמה בן יוסף, וסיוון רב מאיר מנחה איזשהו פאנל בנושא החסידות והניגונים. אז זה יהיה ערב של דברי תורה וחסידות ולימוד ביחד עם ניגונים. מחר
קורה אותו דבר לגברים. מי שרוצה אגב לצפות היום בכנס אנשים יכול לעשות את זה איפשהו? כן, בוודאי, להיכנס לאתר של צמה, ביוטיוב, בפייסבוק, בכל המדיות, רק כן. תחפשו. ואת האירוע במוצאי שבת, יש לומר, אנחנו מעבירים כאן בשידור ישיר בערוץ 20. נכון, בשידור ישיר. מה שקורה במוצאי שבת זה מופע מאוד גדול של אמנים ישראלים, ששרים בעצם את ניגוני החסידות העתיקים, ו... נותנים לנשמה להתעורר, כי הניגונים האלה, כמה שהם עתיקים, הם מאוד נוגעים בנשמה. וזה מדהים לראות איך אמנים ישראליים, הכי הכי, כולם יהיו איתנו, ממש מכל קשת האמנים הישראלים. נתן גושן ראיתי. נכון, עידן עמדי, רמי קליינשטיין, אביב אלוש, כן, כל הכי טובים. כן. הם אוהבים את הפרויקט הזה ו... מתחברים אל הניגונים, ודרך זה גם מחברים את כל עם ישראל בעצם לניגונים הנשמתיים האלה. למה באמת תנועת החסידות כל כך חשוב לה לציין את היום הזה, לציין את היום הזה באירועים? תסבירי לנו על החשיבות. בגלל שאנחנו רואים כמה החסידות תורמת לחיים שלנו. דיברנו על זה קודם. אז היום הזה שבו בעצם החסידות קיבלה אור ירוק להתפרסם, כי פעם זה היה... בתחילה החסידות הייתה רק ליחידי סגולה, והיום החסידות ממש מגיעה להמונים. אנשים היום מדברים במונחים שהם בעצם חסידות, יכול להיות שהם אפילו לא יודעים שזה חסידות. למשל, חשיבה חיובית, חשוב טוב, יהיה טוב, זה מונח חסידי לגמרי. נכון. כולם היום מדברים על חשיבה חיובית. אז אנחנו חוגגים את האפשרות הזאת. אתה בורא את המציאות בעצם בראש שלך. אתה בורא מה יקרה לך מחר במחשבה שאתה בוחר. נכון, ואתה גם מסוגל לשנות את המציאות אם היא לא טובה, על ידי מחשבה טובה, לשנות נכון. אותה לטוב. נכון. מקסים, מקסים, ברכה שילת ממארגנות כנס צמה לנשים, מי שרוצה שיצטרף לאתר. כן, אנחנו כאן במוצאי שבת מעבירים. הערב ובמוצאי שבת, גם מחר לגברים. תודה רבה לך. תודה, תודה. אנחנו רוצים לעבור עכשיו למשכן הכנסת, אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו, לעוד עדכון קצר. כאמור, אולי הערכות שלך, האם בני גנץ, בזמן שנותר עד ההצבעה הבאה, מקווה לאיזשהו קצה חוט מנתניהו, האם יש איזשהו סיכוי להתקפלות מצד כחול לבן? ליטל, אני יכול לתת ספוילר גם לך וגם לצופים שלנו, שככל הנראה התשובה היא שלילית ובאופן מוחלט. ככל שאנחנו באמת נמצאים כאן לאורך שעות היום, אנחנו מבינים גם מחברי כנסת בליכוד וגם מחברי כנסת בכחול לבן, שכנראה ההליכה לבחירות היא באמת תהיה משמעותית, ובאמת זה משהו שהוא קיים ולא רק איום, אבל האם זה יהיה עקב חוק לפיזור הכנסת, או האם זה יהיה עקב אי-העברת תקציב ב-23 לדצמבר, זה מה שאנחנו עדיין נאלץ להמתין. אני רק רוצה באמת להזכיר שבשעה 8 ראש הממשלה ביטל את ישיבת סיעת הליכוד, אבל הוא ימסור הצהרה כאן באולם ירושלים בכנסת ישראל. שם אולי הוא יכול לשפוך מעט אור על הדברים. יכול מאוד להיות שראש הממשלה יבחר בעצם ביחד עם כחול לבן, ביחד עם שאר סיעות הבית, לקבוע תאריך מוסכם לבחירות ובעצם להעביר את החוק לפיזור הכנסת על תאריך מוסכם, ויכול מאוד להיות שדווקא אנחנו נשמע ממנו אמירות מסוג אחר, אתם רוצים ככה, אנחנו נשיב מלחמה במרכאות, ימתין עד לפיזור האוטומטי שבעצם מאגן את כך שהוא יהיה גם ראש ממשלת המעבר, ועל הדברים האלה באמת אנחנו נצטרך עוד טיפה להמתין. לגבי ההשלכות של כל אחד מהדברים הללו, זה שבסופו של דבר גם בליכוד וגם בכחול לבן לא ירצו ללכת לבחירות בשיא של גל תחלואה שלישי, אולי רביעי. הם כנראה יעדיפו שזה יקרה בתאריך מאוחר יותר, כדי שהציבור הישראלי ומפלגות האופוזיציה לא יאשימו אותם בימים של בחירות בכישלון סוחף בטיפול במשבר הקורונה. כן. אז אנחנו עדיין נשארים כאן, וכמובן נשאר, ונמשיך לדווח לכם, כן. גם על המסך וגם באפליקציה של ערוץ 20, ליטל. כן, כאמור, נמתין להצהרה הזו של ראש הממשלה בשמונה הלל ממשכן הכנסת. תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נקפוץ לוורשה, למוזיאון לתולדות יהודי פולין, שמנסה לחבר את היהודים הפולנים למורשת שלהם שם בפולין. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, מחר יתקיים יום ההוקרה לפצועי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, ויציינו את האירוע הזה באירועים מגוונים בכל רחבי הארץ, כמובן תחת מגבלות הקורונה, ומצטרפת אלינו אורלי יוגב, רכזת חינוכית בארגון זהות. שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, כיף להיות כאן. כיף שאת כאן, אז ספרי למי שלא יודע, כי אני חייבת להודות, אני לא מכירה את ארגון זהות, אז ספרי לנו קצת על הארגון. ארגון זהות מפעיל מרכזים של זהות יהודית ברחבי הארץ, 63 מרכזים שמעבירים זהות יהודית, ערכים יהודיים ומורשת ישראל בבתי ספר ברחבי הארץ, במרכזים שונים בכל הרשויות. ובעצם מחר מציינים את יום ההוקרה לפצועי צה"ל ולנפגעי פעולות האיבה. נכון. איזה סגנונות של פעילויות אתם מתכננים להעביר עכשיו עם הקורונה, עם כל הקשיים שזה מביא איתו? נכון. אנחנו מציינים למעשה את היום השביעי להוקרה לחיילי פצועי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. זה יום שהוקם ב-2014, ממש יום לאומי ששותפים לו מובילים רבים. אנחנו בארגון זהות מובילים את זה בבתי הספר, ברשויות המקומיות ובכלל תנועות הנוער, מכינות הקדם צבאיות, עורכים תקסים, מערכים, שיעורים, שיחות עם פצועים, לשמוע את הסיפורים, לשמוע את זה מככה מגוף ראשון, זה נשמע אחרת. והם מעבירים את זה ברחבי הארץ. בכל השנים העברנו את זה כמובן בלייב, עם טיולים, עם צעדות, עם כל מיני פעילויות מיוחדות. אני לא בטוחה, אגב, שהרבה אנשים יודעים שבכלל יש יום הוקרה לפצועים, שגם על זה חשוב לשים את הדגש. לא רק פצועים בגוף, גם פצועים בנפש, וכמה חשוב לתת את הכבוד, הכבוד הזה לאנשים שנלחמו בשבילנו. ממש, זה כבוד ותודה והוקרה על התהליכים שהם עוברים, על ההתמודדויות, על הקשרים, על הקשיים, על האתגרים שהם עוברים בדרך מרגע הפציעה והלאה, גם פעולות האיבה וגם חיילי צה"ל, בכל הסוגים של הפציעות, עוברים התמודדויות יומיומיות, וזו ההזדמנות ללמוד מהם, להוקיר תודה ולהעריך את הדרך שהם עוברים בשביל שאנחנו נהיה כאן. בארץ הזאת. אתם עובדים בעיקר עם בני נוער או בכלל מכינות קדם צבאיות? לכל הגילאים ישנו אתר של יום ההוקרה שהוקם על ידי ארגון זהות, ובאתר הזה ניתן למצוא את טקסים, מערכים, פעילויות, סרטונים. השיר המדהים, כנראה שניצחנו, שהשנה יש לנו את דוד אור שמבצע את זה בצורה מאוד מאוד מרגשת. סרט מדהים שהופק השנה. שישה לוחמים, שישה אנשים שלחמו ומספרים את הסיפור המרגש שלהם, לראות את ההתמודדויות שלהם, גם בגוף וגם בנפש. מאוד מאוד מרגש, מאוד חשוב, ואכן אנחנו מנסים להגיע לכמה שיותר קהלים. הרשויות המקומיות, בשיתוף השר זאב אלקין, השר להשכלה גבוהה, ואיתיאל בר לוי, ראש האגף לתרבות יהודית, מובילים יחד איתנו את המהלכים הללו בכל הרשויות. בית הנשיא עושה טקס מיוחד. ואתם מנסים להביא גם פצועים שיגיעו, יספרו את הסיפור שלהם, יספרו כמה זה חשוב להעריך את מה שהם עברו? בהחלט. מהערב יתחילו פאנלים, שכמו שאמרת קודם, בעקבות הקורונה, אנחנו עושים פאנלים בזום, שמופיעים ברשתות, ובדף הפייסבוק שלנו ניתן להיכנס אליהם, ולשמוע את הסיפורים האלה גם מהבית. היום יש לנו דווקא את האפשרות להגיע ליותר ויותר בתים, כן. בעקבות הפעילות הדיגיטלית. צריך גם לזכור שאנשים האלה למעשה נושאים איתם את הצלקות האלה לכל החיים, את כל מה ממש. שהם עברו, אם זה התמודדויות פיזיות שנים ארוכות, ממש. התמודדויות נפשיות, שלפעמים לא רואים אותן מבחוץ, אבל חשוב לתת להם את הדגש ולתת את הכבוד, את הכבוד הזה. נכון מאוד, ויש הזדמנות לכל אחד ואחד מאיתנו לשלוח גלויה, חיבוק של תודה אנחנו קוראים לו, גלויה בתוך אתר יום ההוקרה, ישנו גלויה שאנחנו יכולים ללחוץ, לצרף תמונה וטקסט, זה יישלח ל-70 אלף פצועים שיקבלו את זה, זה הדרך שלנו להוקיר תודה, להגיד את הדרך שלנו. מדהים, מדהים, וכל כך חשוב, אורלי יוגב, הרכזת החינוכית מארגון זהות, תמשיכו עם העבודה החשובה הזאת, תודה רבה לך, תודה. בשמחה, תודה רבה. לעניין הבא, קמפיין חדש מנסה לחבר את יוצאי פולין לשורשים היהודיים והחברתיים הייחודיים שלהם. כותרת הקמפיין, שורשים משותפים, אז מה זה בדיוק אומר? מצטרפת אלינו נילי עמית, מתאמת קשרי ישראל של המוזיאון. שלום, ערב טוב. ערב טוב.
מוזיאון פולין. מוזיאון פולין, כן. בדיוק באתי לחפש את ההגדרה. מוזיאון פולין, שאני חייבת להודות שאני לא ידעתי שקיים מוזיאון פולין, אז בואי ספרי לנו קצת על היוזמה היפה הזו. טוב, אז יש מוזיאון תולדות יהודי פולין, הוא נפתח ב-2013, בדיוק 70 שנה לפרוץ המרד בגטו ורשה, ושנה אחרי זה נפתחה תערוכת הקבע, שלפחות זה הנשיא שלנו, ראובן ריבלין, הגיע למוזיאון, לפתיחה החגיגית. עכשיו, אנחנו, המוזיאון הוא לא רק מוזיאון, מוזיאון נרטיבי, מולטימדיאלי, מוזיאון מדהים, אבל הוא גם מנהל המון פעילות של תרבות ושל חינוך. מסגרת הפעילויות החינוכיות שלו, אנחנו דואגים למפגשים רבים של בני נוער פולנים ובני נוער ישראלים, ומסורת שהייתה יוזמה של מושל מחוז מזוף שכבר לפני 12 שנה, זה מפגש של בני נוער, שמשלחת בני נוער, משלחת ממלכתית, שמגיעה לפולין, הם נפגשים ליום שלם, בהתחלה בעיירה קטנה על יד טרבלינקה, ואחר כך הם עוברים שם יחד סדנאות, אחר כך באתר של מחנה השמדה טרבלינקה ליד האנדרטה, הם עושים טקס משותף. השנה היות שלא היו מסעות. אבל כן מעניין אותי לדבר איתך על הקמפיין הזה, על העובדה שהחלטתם לצאת באיזשהו קמפיין ולקרוא לאנשים, תתחברו לזהות הפולנית שלכם, מאיפה זה הגיע? זו הייתה יוזמה של משרד החוץ הפולני, שגם נתן לנו לזה מענק, וזה מתבטא, בדיוק הגעתי בשביל להסביר, שבמסגרת המאמצים לקרב את הפולנים והישראלים, ולחדד איזה ציבור גדול נמצא בשתי הארצות שיש להם היסטוריה משותפת ועבר משותף, אז ביוזמת משרד החוץ הפולני, מוזיאון פולין, אנחנו עושים המון פעילויות, כמו למשל מפגשים בזום עם מדריכים של נוער שיגיעו אלינו בעתיד. הנה, עשינו בזום הדרכה למדריכי תנועות הנוער שמגיעים, שיגיעו אלינו בעתיד. מעניין. את חושבת, אגב, מעניין אותי לשאול אותך, כי את חושבת שבאיזשהו מקום, אולי, אמרת שאתם עושים את זה בשיתוף של משרד החוץ הפולני, יכול להיות שיש להם איזשהו רצון לקרב את יוצאי פולין לפולין, ולא רק במונחים של טיולי שואה, היסטוריית שואה, אלא גם לקרב אותם להיסטוריה שלהם כיהודים שחיו על אדמת פולין, והיו להם תרבויות משלהם, ומנהגים, ומאכלים? אין ספק שזאת הכוונה. לחדד את השורשים המשותפים, לא רק ליוצאי פולין, זאת אומרת, כל הציבור בישראל, כל הנוער שמגיע למסעות, להראות להם שהשואה הייתה רק חלק מן ההיסטוריה המשותפת הזאת. אנחנו מראים את היופי של העיר ורשה, את היופי של מחוז פראגה, ואנחנו מראים כמה היהודים היו שותפים להיסטוריה הזאת, כמה זאת היסטוריה משותפת לשני העמים. ומה שהתחלתי לספר על המפגש נוער בזום, אז היות שלא הייתה אפשרות להפגיש את הנוער השנה בטרבלינקה עצמה, אז אנחנו עשינו 6 מפגשי זום יחד עם מושל המחוז מסוף שבו נמצאת טרבלינקה, בו נמצאת גם העיר ורשה, והנוער ביחד, כי הם 100 בני נוער, למרות שלא היו השנה משלחות, קיימו ביניהם מפגש בזום ודיברו על מה שמשותף להם. נתקלת גם בתגובות פחות מעודדות, בתגובות אולי של יוצאי שואה שחושבים שלא צריך להראות את ורשה באור יפה וציורי? אני לא נתקלתי בשום תגובה שלילית. כל בית ספר שפנינו אליו, גם בארץ וגם בפולין, שמח להירתם לתוכנית הזאת. הסרטונים ששמנו ביוטיוב על ורשה, מעבר היהודי והפולני שלה, אגב, לא כולם הם רק מראים את ורשה היפה. סרטון מיוחד מוקדש לורשה הפצועה, לכל האנדרטאות שנמצאות שם, היהודיות והפולניות, שזה גורל משותף של עיר שנהרסה ב-85% משטחה, הפסיק להיות קיים, מהמבנים שלה נהרסו
אחרי המרד של העיר ורשה, בעוד שהגטו נהרס כבר ב-43. אז יש גורל משותף, יש טרגדיה משותפת, זה מאחד. מעניין, מעניין מאוד. אז איפה נמצא המוזיאון שלכם, למי שרוצה להגיע ולבקר? המוזיאון נמצא בלב ורשה, בשטח שהיה הפעם, שטח הגטו, הוא נמצא מול האנדרטה, שבוודאי כן מוכרת לך, האנדרטה של נתן רפופור, שהעתק ממנה נמצא ביד ושם, ושם מתקיימים כל הטקסים, כשאנחנו מקיימים טקסים ליום השואה. אז העתק של אותה האנדרטה, של הלוחמים בגטו ורשה, ושל ההולכים אל מותם, מהצד השני של האנדרטה. כן. זה מקום, מקום שיש בו ערך סמלי אדיר, גם לפולנים וגם ליהודים. אני מזכירה שם, האנדרטה הזאת קיימת מ-19 באפריל 48. מעניין, מעניין מאוד. נילי, עמית, תודה רבה לך על הרעיון ועל היוזמה באמת חשובה הזאת. תודה. תודה רבה לכם. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר ומחרתיים תחול עלייה בטמפרטורות. מזג האוויר יהיה נוח ונעים ביום וקר בלילה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו. שמעון ריקלין שלנו מרחבת הבימה, המשך צפייה נעימה ולהתראות.